אני נמצא בשיקומון ירושלים בחוג לציור שאותו מעבירה רות סגי למטופלים. וכמו שעשית פה, פה זה מצוין. כרגע רות מסבירה ליעל לוי. קצת לוקחת, נותנת, את כבר הסיפור. שזה לא יהיה נקודות, שנרגיש שיש פה עליות. ולא לתת את כולם נורא פתוח. מבינה, יש כאלה שהם קצת יותר, להוריד קצת מהאבטחה. אנחנו נמשיך ונעבור בין החברים כאן, לשמוע מהם קצת חוויות משיעור הציור. שלום רונית. שלום וברכה אלי. רונית, רציתי לדעת, מה הציור זה בשבילך? הציור בשבילי זה עולם שנפתח לי, עולם חדש, עולם שלא הכרתי קודם. כן. ומעניק לי המון, מעניק לי המון. יופי, אני שמח לשמוע. זהו. ותמשיכו לצייר, כי אתם עושים רבה. עבודות נפלאות. תודה. אילנה, שלום לך. שלום. אילנה, רציתי לדעת, מה זה הציור בשבילך בשיקומון כאן? ציור בשבילי זה התבטאות דרך ציור. זה בשבילי להכיר כל האנשים פה מסביבה. זה... אני גם עוזרת לכמה אנשים דרך ציור. אני חושבת שזה הכל. יופי, ובצערת נהדר. תודה. תודה רבה, אילנה. בבקשה. כל כך הרבה שחור. השחור תמיד מתמזג עם עוד משהו שלידו. אחרת, את נותנת... אז כאילו לעשות את זה אחר? זה חייב להתמזג. אחר כך יש לך לבן. אז השחור נכנס קצת, הוא מתמזג עם הלבן, ואז את מקבלת צבע יותר נכון. הבנת אותי? טוב. עכשיו תראי כאן, המקום הזה עדיין לא מכוסה. את רואה את הטקסטורה של הבד? רות, אני יכול להפריע לך שנייה? כן, מה... רציתי רק לדעת. איך את מגדירה את הרמה של הציור בשיקומון? כל אחד ורמתו, אבל כולם מגיעים עם רצון לפסגה ענקית. תודה רבה רות, ותודה על החוג שאת מפעילה פה, זה מקסים. תודה לך. אוקיי, את רואה? שלום ראובן. קוראים לי ראובן גרגיר, ואני בשיקומון לפני הרבה מאוד שנים. אף פעם החיים לא תיארתי, היום אני... זה נותן לי רוגע, מרגוע וקלות, קלות איך אומרים, יחד. מה עשית בעברך? בעבר הייתי שוטר. והיום אתה מצייר ונהנה כל רגע. נהנה מכל רגע, מהשיקומון, מהטיור, מכל דבר שיש בו. אני לא האמנתי שיש דברים כאלה, אבל זה קיים ואני מבסוט. אני שמח לשמוע. תודה ראובן. ברכה? שלום. שלום. ברכה, כמה זמן את כבר מציירת בשיקומון? שלוש שנים. שלוש שנים? כן. ומה הציור נותן לך? הציור נותן לי כוח, מצב רוח טוב. אני משתמשת ביד שמאל, אני שמחה, כל כך אני שמחה. כן. והשתמשתי הייתי בימינית. אז יד שמאל זה היד החלשה שלך? יד ימין היה חזק מהתחלה. כן. יד שמאל שלי, אני לא משתמשת פה. עכשיו נפגע יד ימין שלי. כן. למדו אותי בשמאל. עכשיו ברוך השם אני מציירת, אני עושה דברים, אני עושה תכשיטים ביד שמאל. טוב לך בשיקומון. טוב לי, טוב לי. נתן לי כוח. אני שמחה. היה טוב. ברכה, אני שמח. תודה רבה. שיהיה לך המשך יום ותציירי בכיף. אמן, אמן, אמן. אמן, תודה רבה, ברכה. תודה לשוקומון, באמת. נתן לי כוח הרבה. תודה, ברכה, תודה. בבקשה, בבקשה. דרורה, שלום. שלום אלי. דרורה, כמה זמן את התנדבת כבר בחוג לציור? כמעט שנתיים אלי. ומה זה נותן לך? זה נותן לי כל יום לקום מחדש ולחיות ולהמשיך לנשום הלאה ממש בכיף.
אני הגעתי לכאן ונזכרתי כאן אנשים שאני ממש אוהבת מהם אחד אחד כוח, לראות אותם איך הם מתפקדים, איך... זה משהו, משהו אלי. אני מבין שבעברך גם היה לך איזה קשר גם להתנדבות? לא, אני עבדתי בחינוך המיוחד ואני רוצה להגיד לך שאני מרגישה עכשיו את השינוי שהלבי מהעבר. עכשיו אני רואה את העתיד שלי, זה משהו אלו. זאת אומרת שיד שרה זה... יד שרה זה משהו גדול, ממש ממש אדיר. כן, אלי, זהו. דורה, אני מודה לך. עכשיו תראי לי איך זה יצא. שלום, אסתר. שלום, אלי. תספרי לי קצת חוויות משיעור ציור כאן, מה זה נותן לך? בהחלט. אני הגעתי לשיקום לפני 10 שנים, אחרי תאונת דרכים קשה מאוד. ואני רוצה לומר לך שבזכות המורה רותי, הציור הזה פתח לי צוהר לחיים אחרים לגמרי. אני נעמדת על הרגליים בזכות הציור שיש לי כאן. אני שמח לשמוע, תמשיכי לצייר. תודה רבה. רפי, שלום. שלום וברכה. רפי, רציתי לדעת, מה הציור כאן נותן לך בשיקומון? ציור מביא לי קודם כל סיפוק ויצירה ואושר. כמובן שבצד שמאל אני מצייר, מפני שעקב האירוע יד ימין נפגע, ויד ימין וצד ימין היה חזק ביותר אצלי. אז אתה מצייר ביד החלשה שלך. אני מצייר ביד החלשה וכותב ביד החלשה. ואיך, נהנה מהציור? מאוד מאוד, אני נורא מאושר. רפי, אני מאחל לך שתמשיך להיות מאושר. תודה רבה. ותהנה מכל רגע. תודה רבה. ותמשיך לצייר, אני לא רוצה להפריע לך. תודה. בבקשה. בדיוק. מה נשאר לך עוד פה? עדינה, שלום. כן, שלום. אני מבין שאת מתנדבת בחוג לציור כבר כמה זמן? כבר 3 שנים, זה אחרי שכבר התנדבתי במחלקה אחרת פה ביד שרה, ועברתי לפה ואני שמחה שעשיתי את זה. מה ההתנדבות נותנת לך כאן? זה קשה לתאר במילים, לבוא לפה בבוקר ולראות את השמחת חיים של האנשים כאן, שפשוט לא מרגיש, אתה לא רואה את המצב שהם נמצאים בו, והם באים לכאן בן אדם אחר. ומה עשית בעבר? בעבר עברתי בכלל בתחום שונה לגמרי, אני חושבת שחוץ מהתנדבות אולי בבית ספר, אז עסקתי בתחום שונה לחלוטין. ואני שמחה שעשיתי את הצעד הזה לבוא לפה. עדינה, אני מאחל לך הצלחה ויישר כוח. תודה רבה. שלום יעל. שלום וברכה. יעל, רציתי לדעת מה הציור נותן לך כאן בשיקומון. הציור נותן לי כאן סיפוק, וזה עולם לא בשבילי. כי אני לא מתפקד בדברים אחרים, ורק בזה. אני אוהב את זה מכל הלב. ולמה את בשיקומון? בזכות רותי, אני פותחת. ולמה את בשיקומון? בשיקומון אחרי שעברתי אירוע מוחי, אני באתי לכאן ואמרו לי שיש ציור. מהרגע שאמרו לי שיש ציור, אני פה. אני יושבת פה פעמיים בשבוע. ונהנית מכל רגע. נהנית מכל רגע. זה עולם לא בשבילי. יופי, אני שמח לשמוע יעל ותמשיכי לצייר. תודה רבה. רות, שלום. שלום וברכה. רות, כמה זמן את מורה לציור? כ-50 שנה. ואני רוצה, אני דיברתי כאן עם כל המטופלים, עם המתנדבים, וכל אחד נמסר לי חוויות מהציור. אני רוצה לסכם את הסרטון הזה איתך. כן, מה? ואיך את מגדירה את הקבוצת ציור כאן בשיקומון? כן. ששונה מקבוצות אחרות שאת מדריכה ומלמדת. תראה, כאן זה קבוצה של משוקמים. אני מתייחסת אליהם כאנשים רגילים לכל דבר, דורשת מהם בדיוק אותו דבר, כמו מכל. אני מורה לציור, אני לא משקמת, זה לא המקצוע שלי. לא מרפא, לא משקמת. אני מורה לציור, ובעיניי הם בעלי יכולות רגילים לגמרי, רגילות. כמו כל אחד, לוקח אולי לפעמים בגלל בעיות טכניות
קצת יותר זמן, אבל מי שיש לו תפיסה, בעיקר רצון, מגיע לשלמות. ואת רואה התקדמות לאנשים ש... בהחלט, הרי יש פה אנשים שמציירים איתי למעלה מ-20 שנה שאני פה. אנחנו עוד מתקופת הקרון של יד שרה. יש לי פה אנשים שמציירים איתי מהקרון, כמו ראובן עיני. ראובן עיני הוא הראשון בתלמידיי, וכולם דבקים במטרה ומגיעים להישגים המאוד מאוד יפים. רות סגיש, תמשיכי להגיע להישגים. תודה רבה לך. בבקשה, בבקשה.